נשמח. אחד המאבקים שהפתיעו גם מהמקום שבו הם התחילו, וגם מאופן ניהול המאבק, ובעיקר מהעקשנות, היה מאבק המלצרים באוניברסיטה. יומן אזרחי, מגזין המשודר בערוץ 98, עקב אחרי המאבק הזה כמו גם אחרי אחרים. הנה קטע מהכתבה שהם הכינו. שלוקיות לכולם. גם אלון? אלעדי. אלעדי ייתן לכם פליירים, לחלק לאנשים בפנצי. אנחנו נהיה בחוץ, ונתחיל לעמוד עם השלטים ועם הדברים. לא להתעמת, אלא למנוע את הכניסה של האנשים מבחוץ. אני לא חושב שאנשים ירצו להיכנס למקום כזה. כשדופקים אותנו, אנחנו מתחזקים. לא מתחזקים עם ארגוני עובדים. שביתה, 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 שביתה. קופי טו גו התחיל מזה שזה בדיוק אז תהליך הקמה של כוח לעובדים, ובאחת הישיבות שלנו ישבנו בקופי טו גו, ואז פגשתי את לימור, והתחלנו לדבר על היא סיפרה לי שהמצב בעבודה לא טוב, והתחלנו לדבר על האופציה הזאת, והיא ממש התלהבה. היא התחילה לדבר עם כמה עובדות. הבינו שהן לא מקבלות את כל התנאים שהן אמורות לקבל על פי החוק. יש כמה בעיות. בעיה ראשונה, שלדעתי אחת המדאיגות ביותר, זה שהם גונבים לנו את הטיפים. הם לוקחים את כל הכסף לעצמם, והם באופן שרירותי מחליטים מי מקבל מה. המנהלים מקבלים טיפים שלנו, הטבחים מקבלים את הטיפים שלנו, הבעלים מקבלים את הטיפים שלנו. חוץ מזה, הם לא משלמים לנו כמו שצריך נסיעות ושעות שבת. הם מנצלים אותנו. אז עשינו פגישות, עשינו פגישות של העובדים, כמה פגישות. כשדיברנו על הרעיון של ההתארגנות, ולנו חששות, ומה בעצם הכוח של העובדים. כי לעובדים יש הרבה כוח, הם רק לא מודעים לכוח שלהם. אז זה משהו שעובדים מדור צעיר, שלא ידעו את יוסף, אז הם לא יודעים מה זה ועד, ולא מכירים בכלל את המושג הזה, ומה זה הרעיון של פעילות קולקטיבית. זה בעידן של אינדיבידואליזם, זה לא ברור. כמעט כל העובדות בסניף היו מאוגדות, חתמו, ועדיין ההנהלה לא ידעה, עד שהחלטנו לשלוח להם מכתב ולבקש מסע ומתן. מה שקרה זה קודם כל המנהל בכה, כשהוא קיבל את המכתב. הוא כנראה ראה את זה כישלון אישי שלו, שהוא לא הצליח לדכא את זה מוקדם יותר. שלוש שעות ניסו לדבר איתנו, אנחנו ניסינו להסביר את הצד שלנו, מרחו אותנו במשך שלוש שעות, היום זה היה הכי ארוך, הגענו לשלב הסופי, הם לא מוכנים לחתום על הסכם. וזהו, ואז פרצה השביתה, ומשהו שאני חושב שכל הסביבה, בסביבה של האוניברסיטת תל אביב, זה כמה עשרות אלפי אנשים הרגישו, זה היה פתאום רעש ובלגן ותקשורת. ותמיכה מאוד מאוד גדולה. פשוט אנשים באופן אקטיבי לא באו לשבת בבית קפה. אני קוראת לכל הלקוחות, גם אתם, תצאו מבית קפה בבקשה. צאו מבית הקפה. החוצה! החוצה! אנחנו עמדנו בחוץ עם שלטים, עם פליירים, מהבוקר, מעלות השחר עד צאת הנשמה בלילה. אפילו הביאו בריונים שישבו בבית קפה. זה היה כדי להפחיד אותן, שאל תחשבו לשבות, תראו, יש פה בריונים שיודעים לעשות את העבודה. עד יומיים, שלושה לפני סיום השביתה, לא היה דיאלוג לחלוטין. היה את הדיאלוג של המאבטחים שלא נתנו לנו להיכנס פנימה, בניגוד לחוק, אלה שובטים, עובדים ששובטים מותר לשהות בתוך מקום העבודה. זה היה דיאלוג מסוג מסוים, דיאלוג מאוד מאוד אלים. וגם אתם בטח מנוצלים, אני קוראת לכם גם להצטרף למאבק שלנו, מאבק של כל המלצרים בארץ, בעיקר בתל אביב, בכל הארץ, הצטרף למאבק של העובדים.
השביתה נמשכה 13 יום. אני מעריך ששביתה של 13 יום, כשהסניף הכי גדול של הרשת הזאת וסניפים אחרים, אנשים מדירים את רגליהם, וגורמת כנראה לנזק של מיליוני שקלים, מניח שהבעלים משנים קצת את דעתם בפרק זמן הזה. ואז היה יוזמה לפתוח באיזשהו סוג של מסע ומתן מהיר בתיווך של משרד התמ"ת, כשבסופו של דבר התביעות ככולן נענו, הזכויות סוציאליות על פי חוק ניתנו, והטיפים עברו לרשות העובדות. זאת אומרת, אמרו, עובדות, הן יחלקו את הטיפים ביניהן, יחלקו אותו באופן שוויוני, והוא יהיה ברשותם.